ואני נטע, ואנחנו מומחיות להארי פוטר. נסביר את הקשר בין הארי פוטר למגדר. שמתם לב שבהארי פוטר יש גם דמויות ראשיות שהן בנות? לדוגמה, הרמיוני, ג'יני, לונה, מגונגל ובלטריקס ליסטריץ'. וכמובן שיש עוד הרבה. ומה אתם חושבים? גם וגם, בגלל שגם יש בנות שהן דמויות ראשיות, לא רק בנים. ראיתם שג'יני משחקת קווידיץ'? ראיתם שהרמיוני היא לא רק יפה אלא גם חכמה? אלו הבנות האמיתיות בחיים! אלו הבנות האמיתיות בחיים! אלה הבנות האמיתיות בחיים! שירה! רגע, אתם חושבים? ראיתם שג'יני משחקת קווידיץ'? ראיתם שהרמיוני היא לא רק חכמה אלא גם יפה? שהרמיוני לא רק יפה, אלא הקשר בין הארי פוטר למגדר. אלו הבנות האמיתיות בחיים! היי! אני שירה. נטע! נטע!